מילה אחת לבסוף על פסקת ההתגברות. אנחנו מזכירים שהקרן החדשה לישראל היא עכשיו על הפרק, אבל תוך כמה ימים ההסתערות תהיה לכיוונו של בגץ. איך אתה רואה את זה, דן מרידור? תראה, זה ברור לי למה. כל מי שרוצה, בסופו של דבר, זה חלק גדול מהליכוד, הבית היהודי, מדינה אחת עם שני משטרים, שקוראים לכל מיני שמות, מדינה אחת שבה היהודים ככה והערבים לא מצביעים, מהירדן ועד הים, הוא לא יכול לחיות עם מערכת משפט שמאמינה בשוויון, בצדק, בחירות האדם, ולכן המערכת הזאת תחת מתקפה כל הזמן. להחליש אותה, לעשות דלגיטימציה, הם בוגדים, אבל יש טענה עניינית שלהם. יש טענה עניינית של אנשי הליכוד ואנשי הימין. סליחה, תפקידו של בגץ, תפקידנו זה למשול, ולנו יש האחריות, ולכן צריכה להיות לנו הסמכות, והבגץ נטל מאיתנו חלק מהסמכויות שלנו, ונכנס למקומות שהם בלתי שפיטים בעליל. אלה בעיניי, בכל הכבוד, דברי הבל של נובעים מחוסר הבנה יסודית של דמוקרטיה. תפקיד הממשלה איננו למשול בלא מיצרים. מה שקוראים האמריקאים, checks and balances. אין סמכות למשל לעשות מה שהיא רוצה. הכנסת לא יוכל להחליט מחר שאני לא אניח תפילין או שאני לא אוכל כשר. זה לא עניינה. יש מי שצריך לשמור מפני הרוב, מפני הממשלה. זו דמוקרטיה. ודמוקרטיה, בדמוקרטיה תפקיד את המשפט, ובעולם, במדינות רבות כן. מאוד, הוא זה שאומר לממשלה, עד כאן, את יכולה למשול אבל רק במסגרת הסמכות שניתנה לך. מה זאת אומרת פסקת גבול? קובעים, מחוקים איזה חוק, ומקבלים החלטה שהיא לא צודקת, שהיא פוגעת בשוויון, היא עוצרת אותך בלי תנאים, בלי הצדקה, היא לוקחת רכושך, היא הורגת מישהו, ואנחנו לא נתערב, כי אנחנו נחליט שאנחנו עושים את זה למרות זה לא צודק. מה זה? איך נראה בעיני עצמנו, בעיני העולם? Okay. מי צריך את זה? זה הכל נועד למטרה אחת, להחליש את מערכת הרסנים שמשאירים אותנו דמוקרטיה, כדי לאפשר שליטה על שני עמים כשעם אחד מצביע ואחד לא. זה דבר שבסוף כמובן לא יכול לעבוד. לכן נחיים במערכת הזאת כל פעם בדרך אחרת. עכשיו פסקת התגברות, אני מאוד מקווה שזה לא יצליח. דן מרידור, תודה רבה לך על הדברים, בוקר טוב. תודה רבה.